שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית שלנו, שילכם ולכולנו, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר, אמן. לקרואים שייקוני, אנחנו במפגש תמך מספר 6, בקורס ניתוח מידע עסקי ממוחשב, אקסל, והמפגש הזה הולך להיות מפגש דליל ונחמד, לא יותר מדי נוסחאות חדשות וכן הלאה, אלא שני דברים מצווים לפתחנו מבחינת המטרות של המפגש. מטרה ראשונה, אנחנו רוצים להיות מסוגלים, לעסוק בקטנה, ממש בקטנה, ביישומים ספציפיים של ChatGPT, AKA, רכיב מאוד ספציפי של בינה מלאכותית, כדי ללמוד אקסל ולעזר בו בתהליך הלמידה ובכלל, זה יהיה חלק קטן. החלק המרכזי של המפגש, וזה קשור גם לסילה וכן הלאה, החלק השני של המפגש הוא המרכזי מבחינתי, הוא החלק שבו אנחנו מתחילים לקפל את הידע שלנו, להגדיר את מבנה הבחינה, למקד את רשימת המושגים המחייבת לקראתה. ולהתחיל להיערך לקראת הבאות, כי המפגש הבא בעיקרון, מעבר לעובדה שיש מרתון, הוא כולו חזרה. זהו. אז עם זה אנחנו יוצאים לנו לדרך בכיף. אני אשתף יש לכם... יש לך ח... חוב אליי משבוע שעבר. אה, 30 שנה, לך תזכור. מה, מה אני חייב? קיבוע לתת? של עמודה, נדמה לי זה היה. אה, אז יש. אמרתי לי סוף השיעור, אז אמרתי לי, שבוע הבא. אופה, אני לא שוכח. באמת יש את זה, מזל שזכרתי. כאילו, לא יודע אם זכרתי או שזה היה בתת מודע. אז בואו נלך לפה, נשלח לך את זה. ועכשיו, אנחנו נתחיל לעבוד. נתחיל קצת מה-chat GPT הזה, ואז נתייחס גם לנקודה שהעלית, ובכלל, בוא לפה, ובוא לפה. אוקיי. אז קודם כל, אם נדבר על צ'אט GPT ויישומיו אה, באופן כללי, נשאלת השאלה מה אני צריך לדעת, זה קודם כל. ושנית, איך זה יכול לקבל ביטוי בבחינה? אז אתם יודעים מה? אני אתחיל דווקא מהסוף. בבחינה, ככל שתהיה שאלה כזו, זה מקסימום שאלה אחת או חלק משאלה, וצריך רק להכיר בצורה הכי כללית את הכלים הספציפיים שאנחנו מציגים ואת המשמעות שלהם. למעשה, בעוד שבנושאים אחרים, השאלות בסילה הן קצת קלות מדי בהשוואה לשאלות בחינה, בנושא הספציפי של הצ'אט, בגלל שזה כל כך בסיסי מה שאנחנו מראים, השאלות של הסילה הן לגמרי בסדר, אז תוכלו לתרגל את זה משם. בכל מקרה אנחנו נציג את המושגים העיקריים ואת הכלים העיקריים, וזה עובד כך. קודם כל, את צ'אט GPT בשלב הזה כולם מכירים, זה כבר די אולד ניוז, אני אכנס ואני רק אראה כמה כלים מאוד ספציפיים של הצ'אט בהקשר הזה, בואו נראה. אתם תכף, אני אשתף לכם את המסך המלא שלי, ממש בעוד רגע, בבקשה. אז זה הצ'אט GPT שלי, לי יש הצ'אט GPT-4 בתשלום, כי אני עשיר, אבל גם בחינם זה לא באמת משנה חלק גדול מהדברים, והבקשה הראשונה שאני יכול לבקש מצ'אט GPT, מבחינת הדרך שבה אנחנו מראים דברים, זה ברמה הכי בסיסית, הסברים. משל, מה הכוונה? אתה יכול לבוא ולהגיד במפגש הקודם, בוא נגדיל, בשיעור הקודם, המרצה שלי, שי צבן, חפר משהו על פונקציית ולוקאפ של אקסל. לא ממש הבנתי למה הוא מתכוון, מה זה הפונקציה הזו, מה היא עושה, מה כלול בה ואיך היא פועלת. אשמח אם תסביר במילים מאוד פשוטות, את כל מה שאני צריך לדעת על הפונקציה, כולל דוגמה מעשית. טוב, אני קצת חפרתי לו מבחינת הדרישה, אני יכול לבקש את הבקשה בצורה שהיא פחות מפורטת, ואז פשוט לבקש ממנו אקסטרה. טוב, עכשיו תן לי דוגמה וכן הלאה, אבל מראש כתבתי לו את זה. חופר, Enter. ניתן לה, נקניק כזה לחשוב, ותכף הוא ייתן לנו תוצאה. הנה, פונקציית וילוקאפ, אחת הפונקציות, לה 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 לה. מה היא עושה? מחפשת ערך בעמודה, מחזירה את הערך המתאים מאותה שורה בעמודה אחרת, לא, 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 לא. איך הפונקציה בנויה? ואז <תקל> כתוב את כל הפרמטרים, את כל הארגומנטים, מה כל אחד מהם אומר, לפי הסדר, ממש כולל הדגמה, אם שם עובד בעמודה אחת והמשכורת בעמודה שלוש, אז רושמים שלוש, ו-range Lookup, כאן הוא אוהב במקום לרשום א -א אפס, לרשום false, אבל זה אותו רעיון. זה הכל. נתן לנו דוגמה, כתב לנו את סוג הנוסחה, וכמובן מתי זה שימושי וכן הלאה. זה לא הסבר מושלם, הוא לא תמיד עקבי בדיוק עם ההנחיות העבודה שלנו, שעליהן אנחנו נדבר גם בחלק השני של המפגש, אבל יש לזה ערך מאוד משמעותי מבחינת הדיון שאותו אנחנו עושים, ובמיוחד אם משהו לא ברור בכלל מבחינת ההסברים שלי, זה יכול להיות כלי טוב, כמובן תוך בקרה ראויה. אז זה דבר אחד שאפשר לעשות. ואם כבר אני נמצא במקום שבו אני מייצר לי סוג של הסבר על פונקציה שלמדתי, כמובן שהשלב הבא יהיה קשור להסברים של פונקציות שלא למד. נכון? זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולהגיד, קיבלתי טבלה, אופה, טבלה, עם נתונים של מטופלים, ואני רוצה לדעת איזה מטופל מופיע הכי הרבה פעמים. זימן הכי הרבה תורים. איזו פונקציית אקסל יכולה לעזור לי הדגן, בסדר? ואז אני יכול, גם אם לא למדתי פונקציה על שכיח, או שלא מחייבת לבחינה, או וואטאבר, פשוט לבקש ממנו להגיד לו מה צריך לעשות, איך אני רוצה לעשות את זה, וכן הלאה. כאן הוא רוצה שנעבוד עם Macs ועם Count ואז הוא יכול לייצר כאן, הופה, איזושהי שורה. ממש אומר לך, תייצר עמודה נוספת, תבדוק מה המקס, ואז תוכל לבוא ולייצר כאן את הנוסחה הרלוונטית עם אינדקס ומאץ', משהו הרבה יותר מתוחכם. מן הסתם אתם לא צריכים לעשות שום דבר ממה שקשור לזה במהלך המבחן, והמבחן רק צריך להכיר את העובדה שהוא יכול להסביר לי על פונקציות שאני מכיר, הוא יכול להרחיב לי ולהמליץ לי על פונקציות ואופן השימוש בהם, במצבים שבהם מדובר בכלים חדשים, בוט! עצם העובדה שיש לי את זה, זה נחמד, במיוחד כי בשונה מחיפוש פשוט בגוגל של איך עושים, אני יכול לבוא איתו בסוג של משא ומתן ולהגיד לו, האם תוכל להראות את זה באופן תמציתי ופשוט יותר? זה יותר מדי שלבים ובלאגן. את אותן הערות שבהרבה מקרים אתם אומרים למרצים, או למרצה, אני במקרים מסוימים, אז אני אומר, מה הוא רוצה? אז שאת GPT אף פעם לא עושה נחירות, אף פעם לא מגלגל עיניים, והוא ינסה. להסביר את זה בצורה קצת יותר פשוטה וקצת יותר קצרה בהתאם לנסיבות, אז זה נורא נחמד. לפעמים, אגב, מה שאני עושה, אחד מהשימושים שלי ב-Chat GPT, זה אני בא ואני אומר, תקשיב, כשהסברתי את הפונקציה הזו והזו, הסטודנטים איבדו אותי. הנה ההסבר שנתתי, איך אני יכול לשפר אותו, ה-possibility הפסיביליטיז הן endless בהקשר הזה. <אף> יופי, אז שייקה בקצרה, אתה אומר, הסבר על פונקציות קיימות, סבבה. הסבר, דוגמאות יישום, אופן יישום של פונקציה שלא למדת, שמתאימות לפעולות מסוימות, זה מאוד הגיוני, זה מהווה הרחבה של זה, אחלה, מה עוד אפשר לעשות את ודאי אומרת, או, אז מה שאני אוהב לעשות בהרבה מקרים זה, קבלו, רגע, מה זה איזה... בין זה לצאט GPT שהוא לא בתשלום? הבנתי שהיום צאט GPT לא בתשלום, הוא גם מתחזק, ואתה יכול לעשות איתו את רוב הדברים שאני מציג פה אז שווה שתתנסה, בעיקרון המגבלה העיקרית של הצ'אט לא בתשלום זה המגבלה על אה, כמות השאלות שאתה יכול לשאול והיקף המידע שניתן לנתח במסגרת שאלות שבה זה יותר משמעותי. אבל תבדוק, תיכנס עכשיו לצ'אט GPT ותבדוק, כי לי אין פשוט את החינמי כבר. את הסילה עשיתי עם החינמי, אבל מאז נהייתי עשיר בזכות הסילה וכל הקורסים, אז אמרתי נשים 20 דולר. עכשיו אה, אני רוצה להראות לכם פה עוד דוגמה למשהו יותר מגניב מסתם הצגה של נתונים או סתם הצגה של פונקציה, רגע, נניח, הרי השאלה הכי בסיסית בעולם זה איך אני מבצע פעולה מסוימת, נכון? איך אני מחשב ממוצע, איך אני מחשב חציון, איך אני מחשב סטיית תקן, תעזור לי, תסביר לי על פונקציה רלוונטית אבל רמה הרבה יותר גבוהה של הבנה זה רמה שבה אני מקבל נתונים אני אוסף נתונים, אני ממלא שאלון, לא משנה, על פרויקט, על עבודת גמר בקורס, וואטאבר, ואין לי כיוון בכלל מאיפה להתחיל. אומרים לי, תשמע, מה אתה לומד מהנתונים? אין לי מושג, לא מכיר, טבלה ענקית. אחת מהאפשרויות שלי היא להזין את אקסל, סליחה, את ChatGPT בטבלה עם הנתונים ועם הקשר רלוונטי, כדי שהוא יהיה לו יותר קל להבין מה קורה, ואז הוא כבר יכול לתת לי סוגים של ניתוחים. אני אסביר למה הכוונה. אני מספר לו, עשינו את זה באחד השיעורים, אם לא עם הקבוצה שלכם, אז עם קבוצה אחרת זה לא משנה. לפניכם, או אני מצרף, טבלה שכוללת נתונים של גברים ונשים שמחזרים אחרי הזדרכת. בסדר? היא ביקשה ממני לנתח את הנתונים ולומר לה איך אני מתרשם מהם ומה אני מבין מהם. האם תוכל בעצמך, כי אני לא רוצה שישלח אותי לבצע הרבה פונקציות וכן הלאה, זה לא ה לספק לי תובנות העולות מנתוני הטבלה, ובואו נצרף אותה, קונטרול v. לוחץ כאן enter. עכשיו, לא תמיד הוא קולע, לא תמיד זה יעבוד כמו שצריך, אבל זה בהרבה מקרים כן ייתן לי כיוון, בואו נראה. אז הוא כותב לי קודם כל, הטבלה כוללת מידע מגוון על אנשים, פרטים אישיים וכולי. ואפשר לראות, אני מספר לך הזדרכת שתדעי. חבר'ה שהתעניינו בך הם מגיעים מתחומי עיסוק שונים, יש להם השכלה מגוונת, מתואר ראשון עד דוקטורט. אבל תשימי לב שאין קשר בין הגובה לשכר החודשי שלהם, אז את יכולה לבחור בנמוך שהוא טחון ולהפך. מבחינת צבע שיער ועיניים, אז תדעי שבלונדיני וחום זה הכי נפוץ כאן, ויש התאמה מסוימת בצבעים, סבבה? עוד דבר חשוב, אי אפשר בטבלה הספציפית הזאת לראות קשר ברור בין ההשכלה לבין השכר החודשי, אז אם אותו אחד שהוא דוקטור מתקשר אלייך ואומר לך אם את בא, אז תדעי, יש מצב שאת תצטרכי להיות ספונסרית שלו בקרוב, <אז> אבל לשים לב שלבעלי תארים מעל מאסטר יש נטייה לשכר גבוה יותר. מותג נעליים, יש ייצוג למותגים פופולריים של ארסים, כולנו רואים, ועוד דבר מעניין זה שבהרבה מקרים אם אספתי נתונים שהם קצת מיותרים, אז בגלל שהוא חכם, הוא ידע לבוא ולהעלות על זה שאלה. כי אם באמת הוספתי עמודה שהיא ברמה של בדיחה או לא רלוונטית כמו לועסת לא מסטיק, אז הוא אומר, מה זה, ייתכן שיש כאן ניסיון להבין אם יש קשר בין הרגלי לעיסת מסטיק לנתונים אחרים. אבל רואים שהוא מסתבך עם עצמו ולא מסיק כאן מסקנה, בסדר? ואז הוא נותן כאן איזשהו סיכום כללי וזה נורא נחמד. עכשיו, זה מגניב במיוחד אם אני עורך משהו שקשור לבסיס לניתוח סטטיסטי. אני לא יודע בדיוק בפרויקט שלכם, אני לא יודע מה התוכן העדכני שלו, אבל תזכרו את ההקשר הזה, ואם אתם כן תרצו שתהיה איזושהי התרשמות מנתונים, בין אם אתם עושים את זה במסגרת חלק מדרישות הפרויקט, בין אם אתם עושים את זה כחלק מההסבר, אתם בונים מצגת ורוצים לתאר את הנתונים לפני שצוללים למתודולוגיה המוגדרת, זה יכול להיות נקודת מוצא נחמדה, והעובדה שאני לא צריך להגדיר לו בדיוק מה לעשות, זה בכלל סבבה. הבנתי שי, אז להסביר יותר על פונקציות קיימות, לשאול איך מבצעים פעולה כלשהי, גם אם לא למדתי עליה פונקציה, וגם אם אין לי מושג על איזה פונקציה מדובר וממה להתחיל, אז אני יכול להגיד לו, אוקיי, רוץ על הנתונים ואולי תציע לי הצעות בכיוונים שונים. עכשיו אני יכול אגב בהקשר הזה לבוא ולהגיד לו כאן, אילו פונקציות אקסל היית ממליץ לי ליישם על טבלת הנתונים, כדי להסיק מסקנות ולהציג את הנתונים באופן יותר תמציתי. ואז זה יכול לבוא ולהגיד לי, אני לא יודע אם יהיו לו יותר מדי אפשרויות, אבל בואו נראה. מראה כאן. כן, קאונטיף, כמה פעמים, אבראג', כן, שכר חודשי ממוצע, או כמה אנשים כאלה או כאלה, מי הכי גבוה, מי הכי נמוך, אוקיי, בסדר, נותן לי כל מיני אפשרויות, כיוונים. מה יכול להיות הניסוח של שאלה בנושא כזה במבחן? בעיקר על סוגי הכלים, לא יותר מזה. לא, אי אפשר לבוא ולדבר על יישום שלהם. מה, הקליפ הוא בעצם לתת לך מענה שאלות שיש לך, כאילו? נכון, אבל השאלה איזה סוגים של שאלות, ואיזה שימושים אתה יכול לבצע, ואיזה שימושים נלמדו, אז זה מה שכתבתי פה. הסבר פונקציות, צילומי מסך והדבקה שלהם לטובת ביצוע, ואפילו שאלות. שועד השאלות. אנחנו יכולים לקחת פה, וזה נחמד לגמרי. ניקח פה איזושהי שאלה. איזה שאלה אני אקח? אני אקח שאלה, אני רוצה שאלה אחרת. בואו נראה, תרגלתי פה משהו? או, יפה. יש כאן שאלה, הנה, על גלישת טקסט, זה משיעור מספר 2, ונניח שאני רוצה... לקחת את השאלות האלה, או שאלות אחרות ממבחנים, יש לכם גם מבחנים לדוגמה באתר, אבל סיימתי את המבחנים לדוגמה. ואני יודע ששייקה הוא נקניק, ולפעמים הוא קצת משנה ניסוחים, וישאל את זה קצת אחרת, וזה יבלבל אותי. אז למרות שתמיד צ'אט GPT מתייחסים לתוצאות שלו בזהירות רבה, כי הוא יכול קצת לפשל, אנחנו נבוא ונציין כאן את הדבר הבא. להלן נתונים של שאלה אפשרית, שישאלו עליה בבחינה שאליה אני ניגש. אני רוצה שתבנה, נקרא לזה וריאציות או גרסאות שונות של אותה שאלה שמבטאות את אותם נושאים אבל במילים שונות ככל האפשר ואז אני עושה כאן קונטרול V, מדביק לו, רושם לו, בוא נראה, לפעמים יעשה את זה טוב, לפעמים לא, Enter. Ee, יפה, איזו פעולה ניתן לבצע כדי להכיל עיצוב טקסט, כן? Ee, ואז זה נותן לנו כל מיני אפשרויות, איך ניתן להכיל עיצוב על טקסט שנבחר, טוב, לא יודע אם הפתרונות כאן כאלה טובים, אבל בסדר. אפשר גם לבקש ממנו לסדר את זה בצורה כזו שכל הגד יהיה בשורה נפרדת כדי שיהיה יותר אסתטי, אבל זה הרעיון הכללי. עכשיו, אם כבר השאלה שלך, אתה אמרת שי, מה אפשר לשאול על זה? אז למרות שכל מה שאנחנו מדברים עליו כאן ברמת הטייטלים וסוגי הכלים, זה מה שאפשר לשאול, אז אני אומר, אני אומר לו ככה, להתבסס על כל הדיון שערכנו עד עכשיו. האם תוכל לבנות לי שאלה אמריקאית קלה לדוגמה, שמתבססת על הכלים התיאורטיים בלבד שדיברנו עליהם, כלומר ללא נוסחאות, או מספרים, כי ככל שנשאל פינה מלאכותית זה יהיה יותר על הכלים. לא בטוח שהוא ייתן לי שאלה מאוד יפה, אבל בואו נראה. הקפד להציג את אפשרויות התשובה בשורות שונות, וכן לסמן את התשובה הנכונה ולספק לה הסבר. מה שנקרא, עוד מעט אני אהיה מיותר, אבל בואו נראה עד כמה אני מיותר בדיוק ברגע זה, כי לא בטוח שהניסוח כאן יהיה מדהים. לא, יא, אידיוט. אני לא רוצה על הפונקציות, אני מדבר על הכלים של בינה מלאכותית באופן רעיוני בלבד צילומי מסך כאפשרות לפרשנות, שאלה על נוסחאות וקבלת הסבר להן, שאלה על הנוסחה שיכולה לעזור לפעולה ספציפית ועוד. התשובות לא יכללו שמות של פונקציות או חישובים אלא רק היגדים המתייחסים לסוגי הכלים עצמם בהתאם לדיון. אז קצת חפרתי, אולי עכשיו תצליח ואולי לא. עוד הכניס פיבוט טייבל שלא בחומר. בוא נראה אם זו שאלה יפה. היה אפשר לצליח את זה אחרת. כאשר מעוניינים להבין כיצד נוסחה מסוימת פועלת באקסל, איזה כלי של בינה מלאכותית יכול לעזור, או איזה כלי של ChatGPT. ואז אתה כותב לו את השאלה וקבלת הסבר, דברים מצחיקים ברמת הקושי שלהם. יופי. עוד דבר מדהים, בואו נלך לפה, בואו נלך לפה, זהו. זה, דיברנו על זה לדעתי בעבר, גנרציה של נתונים. בסדר? גנרציה של נתונים אומרת, אם אני רוצה לייצר נתונים, לא משנה באיזה צורך, לאיזה הקשר, כדי להתבסס עליהם, כדי לכתוב תרגיל, לכתוב פתרון, לייצר תדריך באקסל, וואטאבר, שלום. אני גם יכול לעשות את זה, no problemos, ואפשר גם לעשות את זה, וזה יהיה החידוש שלנו, בצורה מעוצבת. ולמה הכוונה? בסור so, למעני בבקשה, טבלה שכוללת נתונים פיקטיביים, שאין קשר ביניהם, הקשורים לאבנר, בסדר? בין היתר תכלול התייחסות למספר ביקוריו בשירותים בתאריכים שונים, לשכר החודשי שלו, למספר הקלוריות שצרח, להיקף הפעילות הגופנית ושמות של מחזרות ומחזרים, לפחות תשע עמודות ולפחות עשר שורות. לך תהיה הזוי כמוני. אז בוא נראה. בוא נראה מה אבנר אומר, ושים לב שלאבנר אין כאן דיון בנקניק. בוא נראה. מושי, תאריך, כמה פעמים היית בשירותים? יפה, מצוין. כמה פעילות גופנית עשית? יפה, מתחילים איתך גם בנים, גם בנות. יפה. יפה מאוד, יפה מאוד. עכשיו, זה הדבר הראשון, וזה נחמד, וזה אחלה, ואפשר להעתיק את זה ברמה של קופי-פייסט כדי לייצר מזה משהו. עכשיו, אני כמובן בהרבה מקרים רוצה לקבל את זה כקובץ אקסל, מוכן לאיבוד, ואז אני יכול לבקש ממנו. צור בבקשה קובץ אקסל שיכלול נתונים אלו נקודה, אקפד לעצב את הכותרת כך שתופיע באדום על רקע צהוב, וכל שורה בטבלה תהיה בצבע אחר, רגע, עם רקע, בצבע אחר, ככה להשתגע איזה מצעד גאווה כזה טוב, אתה יכול כמובן לעשות את זה יותר סולידי אם אתה רוצה, בוא נראה. ואז הוא יתחיל לחשוב, הוא צריך להמיר את הטבלה מאחורי הקלעים, הוא עושה סוג של תחשיב, לזהות את הטבלה, להפוך את זה לאקסל, לשנות את הצבעים, להעלות את זה לאינטרנט כקובץ בר הורדה, אז זה תהליך שבדרך כלל לוקח לו קצת יותר זמן, לפחות כרגע, אבל בדרך כלל הוא מצליח לעשות את זה, אז בואו נראה, נראה עד כמה זה יעבוד טוב. כי בעצם ככל שאנחנו מתקדמים, זה יהיה יותר... מצב שבו יותר מהיר לבקש את זה מאשר לעשות את זה בעצמך, למרות העובדה שאין לך שליטה מושלמת בזה כשאתה מגדיר לו את הבקשה, אז נראה. גילת רגיני, גילת רגיני, פי פע פע פי, או, הורד את הקובץ, download file, בוא נראה. פרד או לא פרד? בוא נראה. קליק, אבנר דאטה הוא קורא לזה חמוד. בוא נראה. וואו! לא בדיוק עשה את זה בצבעים אחרים, אבל כן, אפשר לראות משהו בכיוון, נכון? סידר לי את התאריכים, רקע צביעה אדומה, דה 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 דה, כל שורה, משהו אחר. נחמד מאוד, נחמד מאוד. נהנית? יופי. אם תרצה את השמות, את הפרטי ההתקשרות, אז תגיד לי את מי לסנן, לפי איזה תנאי, ואנחנו נדבר. אוקיי, אוקיי, בוא נראה. בנים עושים... כושר רק בפארק, ככה זה עובד? בוא נראה. טוב, לא ברור. אפשר לשאול אותו אגב, אבל הבנו את הקטע, אבל אני לא רוצה להלאות אתכם יותר מדי בעובדה הזו. טוב, אגב, הערה קטנה וחשובה בהקשר הזה, הכלים והיכולות של בינה מלאכותית באופן כללי, ו-chat GPT ומתחרב בפרט, הולכים ומשתכללים. כשאנחנו צילמנו את הסילה, אז השתמשנו בעיקר בכלים האלה, כלים מאוד בסיסיים, ובגרסה החינמית כדי שתהיה גישה. חלק מהכלים שאני מראה בסילה יוצרים כל מיני עיוותים בעברית-אנגלית ובשליפה של הנתונים, כי זו הייתה גרסה ישנה יחסית. אתם לא צריכים להיכנס לעומק ולהבנה של רגע מתי נוצר שיבוש ומתי לא. צריך להבין את הכלים באופן כללי. ואת המשמעות שלהם ובמה הם יכולים לעזור ואם אתם יודעים את זה אתם גולדן וכמובן כל הזמן ככל שהמודלים של הצ'אט GPT ודומיו יתפתחו עוד ועוד אז סוגי האפשרויות שתוכלו ליישם בהם יהיו יותר משמעותיים וזה בסדר יופ אגב אתם מוזמנים להיכנס ל... טוב אין לכם פייסבוק אבל להיכנס לפייסבוק שאין לכם ולהוסיף אותי עשיתי שיר בבינה מלאכותית אחי אתה נופל אתה נופל, עשית את אותו חצי שעה, אחי אתה נופל, שיר הפקה, שיר הפקה, לא חבר'ה בואי תתעצבנו, ליטל אברהם תתעצבן, עושים? אוהבים? בוא נשים לכם, נשים שתי דקות, כי הוא שיר קצת חופר, אבל הוא רמת הפקה, רמת הפקה גבוהה, איזה שלוש דקות ושתים עשרה שניות, משהו כזה, אני אראה לך. לא יודע איך גם בבית ישמעו את זה, עם האינטרנט וזה, אבל אני אני אראה לכם. תקשיבו, תוך חצי שעה עשיתי את זה, אתם לא מבינים. עכשיו, מה הייתה ההשראה לזה בבינה המלאכותית, אגב, שסטודנט יתעצבן עליי שאני לא עונה בוואטסאפ, ואני לא עונה בוואטסאפ, אני עונה במיילים ובפניות למרצה. אז uh, כתבתי שיר, ואז לקחתי את השיר לבינה מלאכותית, ואז, אמר, ואז הגדרתי לו, המרצה לא עונה. דקה. דקה, דקה. חכי, חכי, זה חזק מאוד, חכי, זה רמת הפקה עולמית. לא, לא עשיתי, אבל צריך. אני אשמח אם תעזרי לי בזה. דקה אחת. אני אעשה share sound וoptimize for video clip. אני אעשה ככה, אני מקווה שבבית... כן, אתה שחקן בזה? די. אז בואו נלך לפה. טוב, אז הנה. שוב ארוך נוחה בתוך הכיתה, הקליד הודעה מקווה שכיכרו המרצה שותק, לא עולה בקצה החלום מחכה, אולי מחר יפרגן. השעות חולפות, אני עוד מנדין, הכאב בלב מתפשט מתחיל להחריב, שולח פעם אחרי פעם שוב ושוב, מתפלגת תשובה שלו כבר תסובב סובב. מרצה יקר, למה לא עונש? השקט הזה אותי משגר, המילים נקרות, שחרר אותם כבר. פשוט רציתי לדעת אם אתה שם. יום חדש מתחיל, הסימסטר נגמר, תקווה בליבי, אולי היום אתה זוכר, מחכה לתשובה, כמו ילד קטן. שואל את עצמי, מה השתבש כאן? מרצה יקר, למה לא עונה? כאב בלב, מתפשט מתחיל, אחים שולט, מתאחרי פעשו ושוב מתפלל לתשובה. יוצא יקר למה לא עונה, השקט הזה אותי. יותר מילים מקרות שחרר כבר. יש לי גם רמיקס לשאלה, לשיר לחימום נקניק, כאילו אחי, דברים מטורפים. אלוף. דברים, דברים, דברים מטורפים. כן, עשיתי שיר מזרחי על נקניק, ואז עשיתי לו רמיקס גם. כאילו, דברים אחי, אתה לא מבין, אתה יכול להגיע לרמות מאוד גבוהות, מאוד גבוהות, אני רק בהתחלה של ההבנה של איך עובדים הפרומפטים של זה, וגם, וגם באנגלית וזה, אחרי זה, לא אוהל, אה, לא, זה ביוטיוב שלי, נקניק, אה, אוקיי, עכשיו תחפשי שי צבן, זה יהיה באחד האחרונים לדעתי, או אה, באנגלית <עוד> טוב, אז בואו נלך לפה, אני אזיז את זה. <עוד> יפה. <עוד> מצאת את הנקניק? <עוד> שנייה, חבר'ה, יש פה משהו? <עוד> מצאת את הנקניק אבל?

Uh, רמה גבוהה. <laughs> אז אנחנו עם uh, הצ'אט GPT בקטנה כזה בצד, okay, כמו שאתה אומר, אתה לא יכול לשאול איזה דברים עמוקים מדי או רבים מדי, אנחנו רוצים uh, לעבור כעת לשלב של uh, מיקוד נושאי בחינה. עכשיו, uh, in general, general electric, אנחנו רוצים uh, לעבור על הכל. גם מה שבשיעורים וגם מה שבסילה. הסילה נותנת לנו בסיס מצוין, השיעורים נותנים לנו תרגילים ברמת מבחן, דברים יותר עמוקים, וזה נחמד. אבל עדיין שווה לעשות קצת סדר ולוודא שאנחנו יודעים את כל הדברים, ולכן לאחר ששני המועדים כבר נרשמו, מועד חריג עוד לא נרשם, אז אני יכול לבוא ולמפות את כל התכנים שנכללו במבחנים הללו, ומי שידע אותם וידע להסביר אותם ויבין את המשמעות שלהם ואיך עושים אותם באקסל, אז הוא יהיה סגור ברמה של בין טובה מאוד למעולה, so be it. זה אז אנחנו נתחיל, ואנחנו ניתן את המיקוד הזה. קודם כל, את מבנה הבחינה אנחנו מכירים? יאללה. אז הבחינה כוללת 20 שאלות, שזה כמו 10 כפול 2. שני חלקים לבחינה. חלק א' כולל שש שאלות בסיסיות מאוד, תכף נראה מה זה בסיסי, הגדרות, שורה, עמודה, קובץ אקסל, טק טק משקלו 30 נקודות, שש 5 נקודות לשאלה, וחלק ב' יש שאלות בנושא ניתוח מידע ופונקציות, בגדול חישובים ופונקציות, תכף נראה בדיוק מה, וזה 70 נקודות, לפי 14 כפול 5. צריך להשיב על כל השאלות במבחן, כמו שמקובל, כל שאלה 5 נקודות, הבחינה כולה נמשכת שעה וחצי, כמו משחק, ואין חומר עזר. עכשיו, חשוב מאוד, משפט שאני רוצה לתרגל אותו, זה בעצם הדבר המרכזי, חלק מכם מכירים אותו, אבל חלק אולי לא, ולא יודעים למה הכוונה, זה התפקיד שלי, לחדד, יש להימנע מקיבועים מיותרים, ולבצע את הבחירה באופן שמתאים להנחות ברירת המחדל בקורס. אז לאט. נצטרך להבהיר עוד פעם אחת, מה זה אומר להימנע מקיבועים מיותרים, והחלק השני של המשפט הוא יותר כללי. אם יש כמה דרכים לפתור איזושהי בעיה, אתם צריכים להיצמד בשאלות אמריקאיות, ודרך הפתרון שאנחנו הצגנו בהקשר הזה, בסדר? אז, אז אנחנו כן רוצים להדגיש, כיבועים מיותרים, לחדד קצת יותר את כל הנושא של הכיבועים, מתי בכלל חיוני, איך אני מזהה מה ההבדל בין סתם גרירה לבין גרירה עם כיבוע, הייתה במפגש הקודם גם בקשה להתייחס לכיבוע עמודה, שעשינו אולי מתישהו, אבל כנראה לא מספיק טוב, אז אנחנו נחזה גם את זה, ונראה איך זה ממשיך משם, אוקיי? Okay? דרך העניין הזה אנחנו גם נתרגל עוד נושאים, כן? אבל זה יהיה הכיוון שלנו. אז מבחינת מיקוד הנושאים, רגע לפני שנתרגל את כל ההקשרים, במיוחד את הקשר הכיבועים, אז הנושאים הם, ברמת הבסיס, ההגדרות, מה זה תא, שורה, עמודה, גיליון, חוברת עבודה, מה המצבים להאזנת נתונים, רדי, כשאתה רק לוחץ קליק אחד, Enter, כשאתה מתחיל לרשום, Escape, לחזור אחורה, השלמה אוטומטית וביטול שלה. שימוש בסרגל, אבל ברמה בסיסית, רק של הדברים שמופיעים בסילה או אצלנו, לעיצובים בסיסיים. שימוש בעיצוב תאים, לחצן ימני, עיצוב תאים, כל מה שלמדנו מבחינת העיצובים. שינוי רוחב עמודה, גם לגרור, גם דאבל קליק שמתאים אוטומטית, וגם התאמה ספציפית, שזה לחצן ימני על הגבול, ולייצר ערך ספציפי של גבול. כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו הצגנו בשיעורים הקודמים, אני פשוט אספתי לכם את המושגים. ניווט בגיליון, חיצים, Enter, Tab, Shift Tab, נכון, נכון, נכון וכולי, מה קורה כשאני גורר באופן כללי, הגרירה והמשמעות שלה כשכפול נוסחה, ולאט, קיבוע שורה, קיבוע עמודה, קיבוע גם וגם, וחישובים בסיסיים, תוך זיהוי של קיבועים מיותרים, עם דגש על הצורך להימנע מהם. תכף נראה, כי המשפט הזה הוא חשוב. מיון וסינון בעיבוד נתונים, אני יכול לשאול אשכרה לא רק האם אפשר לסנן ואיך אפשר לסנן ומה זה סינון לעומת מיון וכן הלאה כמו דברים שלמדנו אלא אני אשכרה יכול להראות לך תכף תראי על תזוזי, הזדרכת לא לזוז, הזדרכת את זזה הנה תראי הזדה, קבלי, פוף אם אני אשאל אותך מה זה, מה תגידי לי? טוב! <tah> לסנן. עכשיו, בעצם אתם צריכים לדעת בהקשר הזה גם את הסמלילים של סינון ומיון. אגב, מומלץ בחום, למרות שבסוף אתם תפתרו מבחנים ושאלות מהסילה וכן הלאה, גם לנסות לפתור בעצמכם תרגילים בתוך האקסל עצמו, זה ייתן לכם תחושה יותר טובה לגבי התפריטים, והיא מכם שינון דווקני שלהם באוויר, שזה מאוד מבאס. אז שי, לא הבנתי, מה זה התרשים הזה? אז רק אמרתי שלגבי מיון וסינון, תדעו, שלא תגידו לא אמרתי, לא שמעתי קוף שום בצל, שצריך לדעת גם את הסמלים שלהם. יופי. מיון וסינון יש. מיון זה שתי חצי כאלה, לא? טוב. בסדר, אל ת... זה... אל תחבילי את הילדים. נכון. עכשיו, כולל הכרת התפריטים והסמלים, לא רק. פונקציות. רק הרשימה הבאה, לפי הסילה, מה שלא פה, לא פה, ושימו לב להבדל, לכם החבר'ה אבנר והזדרכת שבאים לכיתה, גם דינר ברמה מסוימת, אומרים שייקה זה כל הפונקציות, תן תן עוד, תן תן, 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 יש לך עוד, תן תן, יש לך עוד, תן תן, כך אמרות לי, גם בצ'ט, אומרות לי, תן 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 תן, ואני מרגיע אותם, אבל לכל מי שמרגיש דווקא בצד השני של המתרס ואומר שייקה זה בלי חומר עזר, כל כך הרבה פונקציות וכן הלאה, הרשו לי לספק צפירת הרגעה. מה שקורה זה, יש כאן 12 פונקציות, אבל מתוכן 7 פונקציות הן למעשה מטומטמות. פונקציה מטומטמת מתאפיינת בשני מאפיינים. המאפיין האחד הוא שבהרבה מקרים אפשר לדעת מה פונקציה מטומטמת עושה לפי השם שלה. כלומר, לדעתי, כן, אתה יכול לטעון אחרת, אני לא צריך להיות סופר וויזארד באקסל כדי לדעת שסאם זה סיכום, או שאברדג' זה ממוצע ומין זה מינימום וכן הלאה. דבר נוסף שהוא יותר מרכזי, בפונקציות המטומטמות האלה אין מורכבות בהזנת הפרמטרים. כלומר, בעוד שבפונקציה מורכבת, אני אומר לך, קודם תרשום לי את התנאי, ואז תרשום מה לעשות אם ככה, ואז תרשום אחרת, ואז לא. בפונקציות מטומטמות, הן מקבלות כקלט את רשימת הערכים שעליהן הן מופעלות, וזהו. ולכן התשובה לשאלות כאלה בדרך כלל תהיה מאוד מיידית, מאוד ברורה, ככה פרשית. את ההגדרה הבסיסית של הפונקציות, כדי שלכם יותר נוח, אני גם דאגתי לרשום לכם כאן. לגבי פונקציות מורכבות יותר, מורכבות זה לא אומר שזה סופר קשה או מטורף, אלא זה אומר שאנחנו צריכים להיות ערים לעובדה שהפונקציות מקבלות כקלט כמה סוגים של ערכים ואנחנו צריכים להיות מסוגלים להתמודד עם הסדר של ההאזנה ולהכיר את המבנה של הפונקציה. עכשיו, כדי להיות חמוד, אני כן ארשום לכם את המבנה של הפונקציה שהופיע כמעט בכל מקום רלוונטי eh, בצורה הזאת. Eh, נרשום לכם קאונטיף. Eh, יש כאן, זה נקרא כך, look-up value, אל תדאגו, נרשום גם מקרא בעברית, table-array, column, index number, range-lookup ו-0 פה. עכשיו, look value זה מה אתה מחפש, table-array, נרשום אחרי זה את זה בצד, זה הטבלה שבה אתה מחפש, אתה מסמן אותה, column-index-number זה העמודה שממנה אתה מחזיר ערך, תכף נתרגל את זה, וה-rage look הוא כמובן 0 בסוף להתאמה מדויקת. עוד פונקציה שיש לי זה average if, שהיא גם קצת יותר מורכבת, היא כוללת את הריינג, היא כוללת את הקריטריה, שזה כמו להגיד תנאי, והיא כוללת את ה-everage range. זה בעצם הטווח שעבורו תבצע את הסיכום, נוכל לחזור גם על זה אם יהיה צורך, אבל יש לנו גם חזרה שיעור הבא. לגבי פונקציית if, היא עובדת בפורמט הבא, יש לוג'יקל טסט, כך זה נקרא, את התנאי עצמו, ואז value if true, מה לעשות אם זה מתקיים, ואז value if false, מה לעשות אם זה לא מתקיים. עכשיו אחרי זה מקרא להכל, תן לו אוקיי. אחרי זה, יש לך את ה-V lookup אוי, נתבלבלת עם אינקאוטים ל-V lookup נורא יעני. זווי לוקה פה. והקאונטיף עובדת קצת אחרת, הופה, אני מוחק אותה, קאונטיף עובדת עם ריינג' ועם קריטריה, כלומר טווח וקריטריון שבו אתה בודק את הספירה של הערכים. פאפ ופאפ. יופי. עכשיו אני לא אלך הצידה כרגע ואני אחפור לכם על כל אלה, אבל הרעיון הבסיסי הוא לדעת שבפונקציות האלה יש כמה רכיבים, ובגלל שיש כמה רכיבים, הסדר שלהם, המשמעות שלהם, מה שהם אומרים, לא אכפת לי אם בעברית, באנגלית או דרך תרגול, זה משהו שצריך לדעת. אני ארחיק ביניהם קצת, ואני אסמן אותם עם קו תחתי, כדי שיהיה ברור לנו כמה רכיבים יש בכל אחד. אז בואו נראה. יש לנו כאן לוג'יקל טסט, תנאי עצמו, מה לעשות אם הוא מתקיים, מה לעשות אם הוא לא מתקיים, ענקניק, והווילוקאפ היפה שלנו, שתכף נתרגל אותו, כתבתי שאלה ספציפית עליו, שתעזור גם בכיבועים וגם בהבנה של הפונקציה עצמה, יפה, נהנה מאוד, ואפס, ואיפנה שמונע nA בתוצאות זה כבר נעשה אותו בנפרד לא עכשיו נתחיל לחפור עוד יותר מדי זהו אם אני יודע בדיוק את ההגדרות שורה עמודה עיצובים בסיסיים וכן הלאה יודע מיון יודע סינון ברובד הבסיסי של ההגדרות שהוצגו וכן הלאה כי אתה לא יכול למיין בתוך השאלה אתה רק יכול לבוא ולענות לשאלות של איך ממיינים והאם אפשר למיין לפי משתנה אחד או כמה משתנים וכל מיני דברים שהצגנו זה גדול הכיוון שלנו ואנחנו די סגורים כי בינה מלאכותית זה יהיה מאוד מאוד בסיסי ועקרוני בסדר יופי עכשיו יש לך מתן? צריך מתן? יש לי אני סוללה אני יכול את יכולה לחבר פה אם את רוצה יופי יופי ז'וט? עושה ז'וט? יופי טוב אז כעת אם אתה מוכן אבנר אם את מוכנה ואם גילת רגיני מוכנה, בואו נבצע תרגול קטן לגבי הנושאים של הכיבועים, ברירות מחדל, מיותרים וכל מה שקשור בזה. בפרט אני רוצה, במקום לבוא ולהתחיל לעבור פונקציה פונקציה, שאת זה נעשה כבר במפגש הבא בפתרון תרגילים עם מבחנים, אני רוצה שאנחנו נעבור על טעויות נפוצות, על שטויות ששמעתי, על כללים מטומטמים שיכולים להפיל סטודנטים כשמנסים לשטח את היריעה ההבנתית יותר מדי, וכן הלאה. אז בואו ננסה, בסדר? אבנר? אוקיי, גילת? כן, אני כאן. אה, יופי, יופי, בסדר. לא, לא, אני כאן. יופי. אז אנחנו נמשיך הלאה, בואו נלך לפה. או, הרחק הרחק לעבר להרים, הופה הופה הופה, הנה. תרגול ברמת בחינה, זה לגמרי ברמת בחינה, אבל בעיקר עם טעויות שהן מיותרות, ואני רוצה שאתם תימנעו מהן בעזרת השם. אז לפניכם טבלת נתונים. קודם כל, אבנר, סריושקה, מיכל, דונגי, מלפפון וכן הלאה. עכשיו, יש כאן נתונים על השכר, ויש נתונים על השכר כולל הבונוס. מה זה הבונוס הזה? רשמו נוסחה שתיכתב בתא D95 ותתאפשר גרירתה כלפי מטה ומה שהיא תחזיר בתור output זה את סכום השכר בתוספת בונוס בשיעור של חמישה אחוז. טוב, הגיוני. עכשיו אני מתחיל להתבחבש עם עצמי, אתה יודע למה? כי שים לב מה קורה כאן, אני, לפני שאני עובר על האפשרויות המענה, אני אומר לך שאני רשמתי את הנוסחה הזאת. לקחתי את השכר כפלתי אותו באחת ועוד שיעור הבונוס וקיבעתי דולרים גם לפני השורה וגם לפני העמודה של תא עזר וכאשר אני גררתי את זה זה עבד בצורה נפלאה ואז השאלה האם זה פתרון נכון בהקשר של הקורס שלנו ובהקשר של הקורס שלנו הוא לא הקשר של תוצאה הוא בהרבה מקרים הקשר של הבנה אנחנו אומרים, וזה כתוב בטופס הבחינה, הימנעו מכיבויים מיותרים. להימנע מכיבויים מיותרים זה בגדול אומר, אם לדעתכם אפשר להסיר אחד או יותר מרישומי הדולר הללו, בלי שזה ישפיע על נכונות הביצוע שלי, אז תעשה את זה. והשאלה, האם יש לי כאן איזשהו דולר מיותר? כי אם דולרים ראינו שזה עובד, אני חסכתי את השלב הראשונה של ההתלבטות. והשאלה אם יש כאן דולר מסוים שאני יכול להסיר, ואם כן, למה? הראשון, אתה צודק. למה? כי המטרה שלי כאן זה לגרור כלפי מטה נוסחה, כשהשאיפה היא שתא העזר יישאר קבוע. בגדול, גרירה כלפי מטה מנסה להוריד גם את תא העזר כלפי מטה, כדי להשאיר אותו קבוע באותה שורה, שלא ירד לשורות הבאות, אני מקבע את השורה וזהו. אם את רוצה לגרור לצד ויישאר קבוע, את מקבעת את העמודה, יש לנו תרגיל גם לזה, שיהויכין בבית מחכה לו משבוע שעבר. אז בשורה התחתונה, לאט שייקה, מה אתה רוצה פה? אנחנו אומרים, התשובה, יפה, התשובה הנכונה, היא <בית>, אימייל, לא? <גימאל> לא, לא למרות נכון, שגם זה תשובה א' תעבוד ברמה הפרקטית, נכון, מיתך, נכון, היא כוללת קיבוע מיותר, אבל בואו נסביר את זה יותר טוב, אני אעתיק את זה רגע לפה, ואני אגיד לכם, הנה, זו הנוסחה, אני מעתיק לפה, הנה, אני אומר, מה בדיוק קרה פה? התא C95 כולל את השכר, לא מקובע. למה זה לא מקובע? כי כשאני אגרור כלפי מטה, אני כן ארצה שהשכר ישתנה. זה דבר ראשון. כי כשאגרור כלפי מטה, ארצה שהשכר ישתנה. אז אני ממש מסביר למה ב-C95 גם אין דולרי. התא G94 כולל הפניה לתא העזר שמייצג את תוספת השכר, מקובע למה? כי כשאגרור כלפי מטה, ארצה ששיעור התוספת לא ישתנה. ואז אנחנו אומרים, כאשר המטרה היא להשאיר הפניה לתא קבועה כאשר אני גורר כלפי מטה, ולגרור כלפי מטה זה לשנות את השורה, צריך לקבע את השורה של התא המקובע. ולקבע את השורה זה דולר לפני מספר השורה וזה מה שעשינו. ההפניה היא קבועה או התא קבועה? ההפניה צריכה להיות לתא מסוים ספציפי, הפניה קבועה. נופנה תמיד לאותו מקום. אתה שאליו אני מפנה זה אותו תא כל הזמן. רק כאילו אתה שקיבעת. כן. יופי. שאתה לא ישתנה כאשר אני גורר. וקיבוע שורה מבוצע על ידי סימון דולר לפני מספר השורה משמאל שאליו אני מפנה. למרות שהדבר הזה הוא נחמד, ויש לי כאן סדר עבודה הרבה יותר הגיוני, אני רוצה לרגע, לפני שאני מתייחס בצורה הטובה יותר לקיבוע העמודה על ידי הצגת דוגמה רלוונטית, לעבור לאחת מהטענות שהן הטענות הכי בעייתיות של סטודנטים, שאומרים, שייקוני, עזוב, אני לא מבין מה אתה אומר, אני פשוט אזכור שתמיד כשאני גורר נוסחה, אני מקבע, וכך יהיה לי קל. והשאלה האם טענה כזו נכונה, השאלה האם תמיד כשיש גרירה יש קיבוע ואני רוצה לייצר כאן כללים מאוד ברורים כדי להסיר כל ספק בהקשר הזה, אז אני אסביר. לפניכם טבלת נתונים, אקטין קצת, סוג נקניק, המחיר לנקניק, הטעם וגם הבונוס למוכר. בבקשה. <עשור> <עשור> אם, <עשור> <נוסחה, אני> <עשור> אם עשית נוסחה, אני חוזר אחריך לטובת החבר בית. אם עשית נוסחה. שהיא הכי פשוטה של סם. שהיא הכי פשוטה של סם. אני לא חייבת לקבע, כי אם נגיד אני מטופסת את הסכום ואני גורדת אותו לאורך כל הקבוע. תלוי מה את מנסה להשיג. אם את רוצה שמשהו בסיכום כן יישאר קבוע, אז צריך למצוא דרך לקבע אותו, אבל אם את רוצה שלא... יפה. אז הנה דוגמה. לפניכם טבלת נתונים. בתא E-121 תוצג סך העלות. ומה זה סך העלות? הגדירו לי. סיכום המחיר והבונוס למוכר ביחד באופן שיאפשר לי לגרור את זה כלפי מטה ויציג לי את הערכים גם בשורות הבאות. אז באופן כללי כן, אני לוקח את b 121 ומוסיף את d 121 וזה בעצם האפשרויות שלי, זה לא ממש עוזר לי אם הבנתי את זה. אבל השאלה היא האם צריך לקבע פה משהו במיוחד בהינתן שאני הולך לגרור את זה כלפי מטה לא, אז... לא צריך לקבע. יפה. אז לא צריך לקבע למרות שגוררים. למה? בואו ניתן עכשיו הגדרה שלדעתי, מי שידע אותה, אין סיכוי שהוא ידעה בזה, בסדר? אני אומר כך. מתי נבצע קיבוע, כלומר סימון דולר? אני טוען שלא מספיק תנאי אחד שגוררים, אלא יש שני תנאים מצטברים. רק כאשר מתקיימים שני תנאים מצטברים. התנאי הראשון הוא באמת שגוררים. אם לא גוררים, אין מה לדבר על קיבוע אם לא משכפלים את הנוסחה. גוררים או משכפלים את הנוסחה, זאת הרעיון. אבל זה לא מספיק, כי גם אם עברתי את המשוכה הזו, יש לי תנאי שני. ותנאים מצטברים זה אומר, שני התנאים צריכים להתקיים, רק אם עברת את שניהם אתה מקבע, שימו לב, כאשר הפנייה לתא אחד או יותר בנוסחה צריכה להישאר קבועה למרות הגרירה. רגע, מה אומר המשפט המסורבל הזה? קודם כשעשיתי את החישוב, כל אחד מסוגי השכר, הייתי צריך להוסיף לו את התוספת הזו. לכן, גם כשגררתי כלפי מטה, היה מאוד חשוב לי שההפנייה... לתא הזה תישאר קבועה, אז רגע, מתקיימים שני התנאים, תנאי ראשון, אני גורר, תנאי שני, אחד מהאלמנטים שאליהם אני מפנה בנוסחה שאותה אני גורר, צריך להיות קבוע, שני התנאים מצטברים, נכון, ששני התנאים מצטברים יש לי אה, קיבוע, ואז רק אם שני התנאים מצטברים אז אני יכול גם להגיד, וזה ברמה הטכנית, נקבע את השורה אם גוררים מעלה או מטה, ונקבע את העמודה אם גוררים ימינה או שמאלה, ואת זה נראה גם עוד מעט בתרגיל אחר. במקרה שלנו, מה שחשוב זה לדעת, זה שלמרות שתנאי הגרירה מתקיים בהחלט, כאשר אני גורר למטה, אני לא רוצה שכלום יישאר קבוע, אני רוצה שגם המחיר וגם הבונוס למוכר, שניהם ישתנו בכיוון הגרירה כל פעם מחדש, ולכן אין פה צורך בקיבוע. כאן, בנוסחת סיכום המחיר, נרצה שבכל גרירה כלפי מטה, גם המחיר וגם הבונוס ישתנו. אין אף הפנייה שנרצה שתישאר קבועה או תצביע על אותו תא, לכן אין קיבוע. שוב, יש כאלה שלא צריכים את כל החפירה הזאת, וזה מאוד ברור להם, על ההתחלה. אני כותב את ההסבר היותר מדי מורחב הזה, כדי שמי שאומר, שייקה, הלכתי לאיבוד לגמרי עם הקיבועים, בתור התחלה תנסו לעבוד עם זה, תנסו לעבוד, תנאי אחד, תנאי שתיים, לראות איך זה מתחבר לדברים שעשינו, מי שלא צריך את זה, אין שום חובה לעבוד עם זה. מי שצריך כדאי לעבוד עם זה עד שמרגישים שלא מתבלבלים יותר, אז זה הכיוון שלי, והתשובה היא כמובן, א. זה כי כאילו, כמו שהסברת עכשיו, הכל פה שונה, נכון? נכון מאוד, כי כשאני גורר, אני רוצה שכל הערכים ישתנו לכיוון הגרירה, ואין לי מה להשאיר קבוע כנגד הגרירה, אתה מבין? כשאתה גורר משהו, אקסל רוצה לשנות את הכל, באותו סחף. ואם אתה רוצה מה שנתקע, לתקוע יתד ולהגיד לו, את זה אל תשנה. למרות שאני עושה לך גל גדול של סחף, את זה אל תשנה. יתד זה הקיבוע הכי. כאן אתה אומר לו, לא, הכל הולך עם הגלים. אז מה זה אומר החלק האחרון בשאלה, באופן שיאפשר יירתק לפה מטה? כאילו זה, זה... אתה גורר את הנוסחה, אתה יכול לגור אותה, זה יעבוד טוב. כשאתה עושה את זה ועוד זה. רק הס... הכל יעבוד טוב. אתה גורר את זה, כן, הנוסחה שתירשם בתא הזה ותיגרר כלפי מטה, זה מה שאתה רוצה. נוסחה פה ולגרור אותה, שתהיה על כל הטבלה. אה, זה טריקי, זה מבלבל, כאילו... ככה בדרך כלל אתה עובד, אתה רושם נוסחה ואתה רוצה שתהיה אפשרות לגרור אותה ולקבל תוצאות טובות גם ביתר התאים. יופי. אז התשובה היא א' כמובן, כי אין כאן בדיוק. הטעות הנפוצה היא בי באמת, אבל זה לא. כי הוא עשתה את הנוסחה של הסם, הוא שווה זה ואז יש שכאילו, כמה, מה המחיר ומה הבונוס של זה את זה לא אם כלום לא קבוע, למה לקבע? אוקיי. עוד שאלה נחמדה היא שאלה שמתחברת גם לטיפה לווילוקאפ, קצת עם ספוילר. הם... חלק גדול מהתרגילים שפתרנו לפחות עם וילוקאפ, הם תרגילים שמצריכים קיבוע, אולי לא כולם, אבל חלק ואז אנחנו שואלים, האם כל וילוקאפ מצריך קיבוע? ובהקשר הזה אנחנו אומרים שלא בטוח, ואף פעם אל תגיד כל פעולה מצריכה קיבוע, זה תמיד תלוי בתנאים המצטברים זו צריכה להיות נוסחה אחי, שאתה גורר ולמרות הגרירה אתה רוצה שלפחות חלק מערכיה יישארו קבועים ולא ילכו עם סחף הגרירה. במקרה שלנו, מה שרצו מבחינת הדרישה זה נוסחה שתירשם בתא H 149, כלומר פה, באופן כזה שכאשר תוזן תעודת זהות של סטודנט בתא או סטודנטית בתא H 148 נניח אלכסנדרה מכפר קרא, או בולבולו מהגושרים, אז יקבלו כאן את הערך המספרי של שכר הלימוד, בסדר? וקודם כל, באופן כללי, נוסחה שיודעת לקחת טבלה, לחפש איזשהו מספר מזהה בעמודה הראשונה שלה, ואז כשהיא מזהה את המספר, להחזיר ערך מעמודה אחרת. באותה טבלה, זה ה-VLOOCUP, לא למדנו על הרבה פונקציות של הפנייה וחיפוש מידע. יופי. והסדר שבו מזינים את הנתונים, הוא הסדר שמופיע כאן, והוגדר גם במפגש הקודם, אבל בואו ננסה לעשות את זה ביחד, כרגע בלי כיבועים, ואז נחשוב ביחד על התנאים של הכיבוע ועל הצורך בהם. אז כרגע ברמה הכי בסיסית. קודם כל שווה VLOOCUP. הדבר שתמיד מעניין אותי כשאני בונה VLOOCUP, זה, הרי אני מחפש תעודת זהות, ולכן לא משנה כרגע מה כתוב לי באמריקאיות, הרבה אומרים לי שי, אם אתה מחפש תעודת זהות אז תלחץ פה. בסדר? כי אתה מחפש תעודת זהות, תעודת זהות זה פה, אז תסמן את זה. והשאלה אם זה נכון מבחינת המבנה של פונקציית וילוקאפ שצריך לדעת אותו, ואני צריך להגדיר מה אני מחפש. ושימו לב, במקרה הזה אני לא מחפש תעודת זהות שנקראת תז אני מחפש גם לא את כל תעודות הזהות, גם זה לא נכון, אני מחפש על פי הנתון את תעודת הזהות הספציפית שאותה נזין בתא h148, זה יהיה הרעיון שלו, בסדר? אני לא יודע אבל אני מפנה לשם, לא לפה אלא לפה, מה שיוזן פה אותו מחפשים זה שאת אומרת שי, אבל אתה מחפש את זה שם. זו כבר התשובה לשאלה איפה תחפש. זו תשובה אחרת, בסדר? ואז אני צריך להגדיר את כל הטבלה שבה אני מחפש. אני אוהב להגדיר אותה באופן מלא, כולל כותרות, ממש בצורה הזאת. עכשיו שימו לב, בגלל שבמבחן אין לי אקסל, חשוב לי כן שתתרגלו לחשיבה, מה זה אומר A148 נקודתיים? D155, אז אני מוחק את זה כאילו לא אין לי אקסל ואני חושב עם עצמי. בגלל שאני רואה כאן את הטבלה הזאת, אני מקבל אותה צילום מסך יפה, ברור. אז אני יודע שאני רוצה את כל הטבלה, ומה זה כל הטבלה? החל מהשורה העליונה הימנית ביותר, זה ההתחלה שלה, שזה A148, ואז נקודתיים, נקודתיים זה אומר עד איפה? עד השורה התחתונה ביותר, העמודה השמאלית ביותר. T, 155 זה מדויק, נכון? יופי. עכשיו, אחרי שסימנתי מה אני מחפש, תעודת הזהות שטרם מוזנה, ואיפה אני מחפש, כל הטבלה, אז לפי ההגדרה כתבתי פה את התזכורת, אני צריך להגדיר את העמודה, את המספר הסידורי <מספר> של העמודה שממנה אני מחזיר ערך. איך עובד הדבר הזה? אני מסתכל רק על הטבלה, לא משנה אם הטבלה היא בעמודות z, qx, לא משנה, מסתכל על הטבלה המסומנת האדומה וסופר את עמודותיה בסדר עולה עד לעמודה שבו מופיע הנתון שאני רוצה. למשל, אם הייתי רוצה להחזיר את השם, העמודה הייתה 2. אם הייתי רוצה להחזיר את מקום המגורים, העמודה הייתה 3. ואם אני רוצה להחזיר את שכר הלימוד, העמודה במקרה הזה היא העמודה הרביעית. הכל ביחס לתחילת הטבלה שסימנתי, לא ביחס ל-ABC או משהו כזה. לכן כאן 4. יופי. ואחרון חביב, אצלנו בקורס תמיד ולעולם הערך שנחפש נרצה עליו התאמה מדויקת מספר תעודת זהות, מספר הזמנה, מספר מכת, מספר חשבונית וכן הלאה אז אצלנו תמיד אפס האחרון, זהו וסיימתי, רגע לפני שאני בודק שזה עובד אני גם רוצה לשאול האם צריך לקבע אם כל מה שאני רוצה זה שיזינו פה מספר ופה יקפוץ לי המספר המתאים האם אני צריך לקבע אתה אומר לא, אני מסכים, אבל השאלה למה זה לא ברור לי. באיזה תנאי אני נופל? האם אני יכול להגיד שאני בכלל לא גורר פה, או שאני גורר פה? פשוט אני לא, אני רוצה להשאיר משהו קבוע. <אח> אני לא גורר, בסדר? אז זה טיפה מבלבל, לכן עשיתי קודם את ההסבר החופר הזה, כי אם אני לא גורר, אין קיבוע, לא יעזור כלום. אם אני גורר, זה לא אומר שיש קיבוע, זה תלוי כאמור תנאי שתיים, האם אני רוצה להשאיר משהו קבוע למרות הגרירה? אבל בכל מקרה כאן, אין גרירה, לא, המטרה שלי בתרגיל הזה הייתה שלא ננסה להמציא כללים לא נכונים פשוטים כמו, אה, ah, תמיד בווילוקאפ אני מקבע, אה, ah, תמיד בזה אני מקבע. לא, יש לנו תהליך, יש לנו שני כללים מאוד חזקים, ואני צריך להקפיד עליהם כדי לא להתבלבל בהקשרים הללו, במיוחד כשכל המשחק פה על כיבויים, כי הווילוקאפ עצמו בנוי יחסית בסדר. זהו. עכשיו, זה נתן לי ננה בננה, כי עוד לא האזנתי פה, אבל תן לי את תעודת הזהות של אלכסנדרה מכפר קרא. שקלאקה. אלכסנדרה מכפר קרא משלמת 11,000 שקלים לשנה שכר לימוד. היית מוכן לעבור לכפר קרא עבור הנחה בשכר לימוד של 19,000 שקלים? לא. כן. אם מישהו רוצה, אני אנסה למצוא. כן, זה באזור של מוצמוץ וכל אלה. כן. עכשיו, אה, יופי, עכשיו בואו ננסה להסביר את זה קצת יותר, גם בצורה מפורטת, אז התשובה כאן הייתה לדעתי א', וננסה להסביר. אופ, אופ. אוקיי. אה, אז קודם כל וילוקאפ זה הפונקציה, אין לי יותר מדי, ואנחנו אומרים את הרכיבים הבאים. הרכיב הראשון אומר, מה מחפשים. חשוב להגדיר שמה מחפשים הוא תמיד הערך הספציפי שאותו רוצים למצוא בטבלה ולא ערכי הטבלה עצמה. כאן רוצים לחפש את תעודת הזהות הספציפית המוזנת בתא, age 148 לכן אני מסמן את 148 ולא את טבלת היעד. לאחר מכן אני מסמן את הטווח המלא של כל הטבלה שבה מחפשים. הטווח המלא של הטבלה שבה מחפשים, החל מעתה העליון הראשון ועד נקודותיים, התא התחתון האחרון, לעניין הכיבועים אני אתייחס בסוף. כן, האחרון או שמאלי, זה בסדר? לא, לא האחרון, כי זה בסדר עולה. ויש לנו כאן את ארבע, שמדבר על המספר, מספר העמודה, ממנה מחזירים ערך, עמודת שכר, שכר לימוד, יופי. ואפס, התאמה מדויקת, שזה תמיד מלווה אותנו בקורס. יופי. מעבר לעובדה הזו, אין קיבועים כלל, והפעם ההחלטה על כך פשוטה מאי פעם, כי לא גוררים. אם גוררים זה לא אומר שיהיה קיבוע, אבל אם לא גוררים אז אין קיבוע. כי כל הרעיון של קיבוע זה להשאיר משהו קבוע כשקוררים. יופי. אפשר לשאול שאלה בבקשה? בבקשה. אני לא הצלחתי להבין שאתה מסתכל על העמודה A148 והוספת על זה D155. נכון, בוא נלחץ, נלחץ. הנה. אז אני לא הצלחתי למה, למה לא הלכת נגיד ל-A155, למה דווקא היא? כי A155 זה לא מראה לך את התא האחרון. התא האחרון הוא התא המרוחק ביותר. זה זה. בסדר? זה לא התא האחרון באותה, okay. זה התא האחרון בטבלה. בסדר? אז התא מתחילה מפה wow. ומתחת לפה. כי אתה רוצה את כל הטבלה, אתה לא רוצה את התא האחרון בעמודה. אם הייתה לי רק עמודה אחת, התא האחרון באו פה. אבל בכל הטבלה, אז התא האחרון הוא התא שהכי מרוחק מהתא הבסיסי. אז הוא יהיה זה. אוקיי okay, הבנתי. תודה. בכיף ‫ואני ארשום את ההערה הזאת, ‫זה פה. המונח התא האחרון, משמעו התא עם אה, העמודה והשורה, הגדולים ביותר בטווח, בסדר? במקרה זה מדובר בתא השמאלי התחתון שהוא פי 155, אם אני לוקח את A 155 אז הוא לא הגדול ביותר כי B גדול מ-A או אם זה עוזר במשהו. תרגיל 4 מדבר על עניינים של קיבוע עמודה סוף סוף מגיעים לשאלה שלך, רוב התרגילים אצלנו כללו קיבוע שורה, האם יכול להיות במבחן גם קיבוע עמודה ודרך זה אנחנו נתרגל עוד קצת טיפים, אז הנה כך זה הווה, קודם כל יש לנו רשימת סטודנטיות משקיעניות, בסדר? פז, דניאל, שני, אודליה, דפנה ומילה, כמו תמיד כשאני נותן הפניות כאלה, סליחה תרגילים כאלה עם צילומי מסך את תאי העזר, בשונה מבנייה רגילה של גיליון, אני אכין לכם מבעוד מועד, אז הנה. מה שאני רוצה ביחד איתך זה למלא את הערך שמופיע בתא פה. זה בעצם אומר ציון אחרי בונוס. ואיך נקבע הציון אחרי בונוס? אז אומרים לי, נדרש. נוסחה שתירשם בתא C184, ותכלול ציון אחרי בונוס לפי המתווה להלן. אם הציון הוא 80 ומעלה, זה התנאי, ציון גדול שווה 80, יש לי העזר פה, אז תיקח את הציון ותוסיף לו בונוס של 5 נקודות. בכל מקרה אחר, האחרת, כן תוסיף אבל 2 נקודות בלבד. עכשיו את הנוסחה אתה צריך להעתיק או לגרור, שים לב אבנר, שמאלה לכל הסטודנטיות ואז השאלה מה הנוסחה עכשיו אנחנו נתחיל מהבייסיק מהנוסחה הכי בסיסית בעולם בלי כיבועים ואז נחשוב מה אני צריך לקבע פה אם בכלל ולמה אז נתחיל קודם בלי כיבועים שווה כן שמאלה אולי ואז אני מתחיל אני כותב פה איף, פותח ואז עם הציון גדול שווה 80 ומעלה, זה, לפני כיבויים עדיין, בסדר? אז, כי כך בנויה פונקציית if, הגדיר אי, איך אתה, את אתה עושה השיטי. גדול? גדול זה שיפט ו... אצלי זה שיפט, זה נק... שיפט ונקודה, אני לא יודע איפה זה אצלנו. סבבה. c 183 גדול שווה j 182, זה 80, פסיק, אם כן, אחרי הפסיק, אז הציון יהיה... הציון המקורי, קליק עליו שוב, פלוס התוספת הראויה במצב כזה שהיא חמש. אחרת, פסיק נוסף, הציון יהיה C183, פלוס J184 פה, nicely done. זה לפני כיבועים, להוסיף חמש או להוסיף שלוש, תלוי אם התנאי מתקיים או לא. עכשיו, פסיק על... זה, כאילו, לא, מה, מה לרשום, <laughs> נגיד אני עושה מילון, פסיק זה תנאי, מה, מה לרשום שזה פסיק? פסיק זה הגורם שמפריד בין הערכים שאותם אתה מזין. אם יש לך פונקציה שמקבלת כקלט שלושה רכיבים, אז כל אחד משלושת הרכיבים הללו יופרד מקודמו בפסיק. במקרה של פונקציית IF, יש לנו את הרכיב הראשון של התנאי, את הרכיב השני של מה לעשות אם הוא מתקיים, ואת הרכיב השלישי של מה לעשות אם התנאי לא מתקיים. אז יש לנו תנאי, פסיק. מה לעשות אם מתקיים, פסיק. מה לעשות אם לא מתקיים, ואז לסגור. תודה. כן. אם עכשיו אנחנו גוררים את הנוסחה הצידה, ולא למטה או למעלה, אז אנחנו מקבים את הטור הפעם? או, כל הכבוד לאבנר וכל הכבוד לך, אבל לאט. אני רוצה לעבוד ממש כמו אחד, כי אני לא מבין מהר כמוכם. זאת אומרת, קודם כל, האם יש כאן בכלל פוטנציאל לקיבוע, עוד לפני שאני מחליט סופית, כדי שיהיה פוטנציאל לקיבוע, a.k.a, תנאי אחת, אני צריך לגרור את הנוסחה, לא משנה לאן, ובמקרה שלנו צריך לגרור שמאלה, כך שהנוסחה תשוכפל ותשרת את כל הסטודנטיות, זה בסדר. השאלה הבאה שאני שואל את עצמי, האם כאשר אני אגרור את הנוסחה שמאלה, אני רוצה שחלק מהתאים בנוסחה יישארו קבועים, או שאני רוצה שהכל ישתנה לפי הגרירה. <אח> יפה, בעוד שציוני הסטודנטים בהחלט צריכים להשתנות בכיוון הגרירה, שמאלה, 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 תאי העזר חייבים להישאר קבועים. עכשיו, הכלל שאמרנו גם קודם וגם ההיגיון אומר, אם אתה רוצה שהעמודה של תא העזר לא תשתנה בכיוון הסחף, כי אתה סוחף שמאלה, הסכנה שיסחף שמאלה, שיסחף לעמודה אחרת. אז אתה בעצם רוצה לקבע עכשיו את העמודה של תא העזר ולא את השורה. למה? כי כשאני גורר שמאלה, תזכרו, תמיד הסכנה היא שהדברים ישתנו בכיוון הסחף, בכיוון הגרירה, כלומר לעמודה אחרת. אני לא רוצה שתהיה השתנות של תאי העזר לעמודה אחרת, ולכן אני מקבע את העמודה שלהם. את קיבוע העמודה, במקרה הזה כל תאי ה-J, אני אבצע עם דולר שהוא משמאל וסמוך לעמודה, כלומר דולר J. $J, $J לפני כל אחד מתאי העזר שכולם צריכים להישאר קבועים למרות הגרירה היפה שמאלה, בסדר? ז'י כל היום ז'י ודאבל קליק כדי לראות שהוא השאיר לי את העמודה הקבועה, מעולה, רק בשביל הספורט, בסדר? מה היה קורה אם הייתי מקבע את השורה כמו שאני רגיל? בואו נראה רק בשביל הספורט. אז מה שקורה פה, תבינו רק את הקטע, כשאני מקבע שורה, זה אני אומר לאקסל, תעשה מה שאתה רוצה, רק אל תזיז את השורה של תא העזר. את העמודה של תא העזר תזיז חופשי. זה מה שקורה כשאני מקבע שורה. ולכן, כשאני גורר פה שמאלה, כמו שאת אומרת, הקיבוע לא עוזר לי, הקיבוע לא פעיל, כי הערכים נשארו באותה שורה, אבל עברו לעמודה אחרת, וזה דרג גדול. לכן בשורה התחתונה, נחזיר אותי למצב המוצא, אני רוצה לטובת גרירה שמאלה, אם חלק מהערכים צריכים להישאר קבועים, לקבע את העמודה של תא העזר על ידי דולר לפניה. אופ, אופ. אני רוצה שיהיה פלוס שחור הזה, שאני יכול לגרור אותו, הנה. טוב, וכמובן הנוסחה המתאימה היא א' לדעתך? לא, ב'. לא, ב'. אז בואו ניקח אותה וננסה להסביר אותה טוב יותר פה למטה. הופ! התשובה ב'. ובואו נסביר, כן. הרמה של מבחן, הרמה קצת יותר גבוהה. איפה יותר גבוהה עכשיו? זאת. זאת יותר גבוהה למבחן? לא. טובה, היא בצד היותר גבוה, במבחן זה ספקטרום של קושי. אז אם השאלה הכי קשה במבחן, תגיד שהיא רמה 10, זה נניח 8-9. עכשיו... רגע, עכשיו אה... אתה יכול, לפני שאתה מסביר את התשובה, להסביר מה כתוב בצד שמאל, זה קצת חתוך פה במסך. פונקציית if <אף> שבודקת <אף> תנאים? כן. אתה יכול להסביר את זה <אף> רגע? כן, זה מה שכתוב בפונקציה. פונקציית if, היא בודקת תנאי, היא מקבלת את הערכים הבאים לפי הסדר, ובוא נסביר את זה לפי הדוגמה פה. קודם כל היא מקבלת את התנאי, נרשום התנאי. מה התנאי במקרה הזה? שהציון c183 יהיה גדול או שווה לציון 80 שנמצא בתא העזר j182. תכף נדבר על כיבועים, אבל זה הדבר הראשון שאתה כותב בפונקציית if, תנאי ואז פסיק. הרכיב הבא שאתה מכניס לתוך פונקציית הif זה מה להציג או לחשב? במידה והתנאי מתקיים. כלומר, אם הציון אכן גדול שווה 80. על פי ההנחיות בשאלה... מה קורה אם אני מחליף פה את, את שלב 2 ו-3 שרשמת בצד שמאל? אם אני קודם נית... כל רושם את התנאי שלא מתקיים, ואז את התנאי שכן מתקיים, זה ישנה לו את החישוב? כן, אז הוא ייתן לך בכל מקרה שהתנאי מתקיים, את התוספת של 2, אתה לא רוצה את זה. בסדר, יש כאן חשיבות לסדר, זה מאוד uh, חשוב, מאוד מרכזי. Okay. אז מה להציג או לחשב, במידה והתנאי מתקיים, על פי ההנחיות בשאלה, זה מאוד חשוב, בסדר? Uh, כאן, יש להוסיף לציון C 183, את בונוס חמש הנקודות, okay. שבנתה J 183. בסדר? זה מאוד חשוב פה. הסדר. כל הפונקציות המורכבות, הסדר של ההזנה של הנתונים או התנאים או ההנחיות הוא מאוד מאוד מרכזי בהגדרה כדי לקבל פתרון ראוי. ומה שכאן זה האלמנט השלישי, מה להציג או לחשב במידה והתנאי לא מתקיים על פי ההנחיות אה, בשאלה, נקודה. כאן, אה סליחה, ההפך. על פי הנחיות בשאלה, צריך להוסיף שתי נקודות בלבד לציון, C183 במצב כזה, ובעצם להוסיף את תא J184. אחרון אחרון חביב מבחינת ההסבר המילולי, ומדוע קיבלנו את העמודה של תאי העזר בעמודה J, אז בעצם כי מתקיימים התנאים המצטברים הבאים: א' גוררים, ב' רוצים שתאי J יישארו קבועים למרות הגרירה, והואיל וכיוון הגרירה שמאלה, הקיבוע של הערכים הקבועים, וברמת העמודה. אם הייתי גורר למטה והייתי רוצה שהערכים יישארו קבועים, הייתי מקבע אותם ברמת השורה, כמו שעשינו במקרים אחרים. בהסברים בשורים הקודמים, אני פשוט לא זוכר, היה קיבוע גם של שורה וגם של עמודה? היו תרגילים כאלה? כן, קיבוע שורה וגם. כן, <ש> וגם וגם. קיבוע שורה ועמודה זה כשאתה גורר גם וגם למעשה ועדיין רוצה שהערכים... יישארו גבוהים, בטח, הכל יכול להיות, משתוללים פה. אולי נעשה את זה שיעור הבא לדבר הזה, אבל בגדול, את הבסיס העקרוני יש לנו, בואו נראה אם היה כאן עוד משהו שתכננתי זה, לא, זה נראה בסדר. אני מקווה שהדבר הזה קצת התחיל לעשות סדר בנושא של הכיבועים. מפגש הבא אנחנו נעבוד קצת יותר על נוסחאות ודברים כאלה, וגם על שאלות מילוליות שמדברות על הגדרות בסיסיות, כי זה בעיקר עניין גם שבשאלות שהן שאלות כמותיות כאלה, תסתכל. בסוף זה יש לך נוסחאות ואתה רק בוחר אחת. מתי שאלה היא קצת יותר מורכבת? כשיש לך היגדים. ואז יגיד אחד נכון, אחד ושתיים נכונים, שלוש נכון, נכון. גם כשיש מילולים וגם כשיש שימוש בנוסחאות וכן הלאה. שלה... כן, יש מלא דוגמאות, אבל אנחנו נעשה אותם שיעור הבא. אז זה מה שאנחנו נעשה בעצם, אנחנו נרצה גם לקחת את הנושא של פונקציות נוספות והשימושים בהם, וגם לקחת בחשבון מבנה של שאלות אחרות שקשור להיגדים ודברים כאלה, ועם זה לעבוד. עכשיו, ההיגדים אגב יכולים גם לפרק לך משהו שנאמר פה ברמה כוללת פשוט לטענות. למשל, תהיה לך שאלה כזו ואז יגידו, טענה אחת, לטובת יישום הנוסחה אין צורך לקבע את העמודה. טענה שתיים, לטובת הנוסחה יש להשתמש באיף. לפרק לך את הרכיבים ואז גם, זה תלוי. אנחנו נראה כל מיני מקרים. זהו, אנחנו את החלק הפורמלי המוקדש לשיעור, מבחינתי עוצרים כאן. יש לנו עוד שיעור אחד? אפשר. כן. יש לנו רק עוד שיעור אחד על המבחן? יש לנו שיעור אחד, שבוע הבא, ויש לנו מפגש מרתון. בלי ב... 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 המבחן ב-15, נכון? כן, מבחן ב-15, והמרתון שלנו הוא E.M.N. אנחנו okay. ב-12 לחודש, כן. יש גם מרתון בוקר וגם מרתון ערב, אתם תגיעו למה שאתם רוצים. Okay. כן, בעיקרון לכם מגיע רק מרתון ערב, אבל אני פותח את המרתונים שלי לכולם, אם מישהו במקרה ככה רוצה, וחוץ מזה שתהיה הקלטה, אני אפתור תרגילים שהם לא בדיוק אותו דבר, אבל הם מאוד קרובים. אז מי שירצה לתרגל עוד וזה, אז שיהיה לו עוד הסברים. זה לא מפריע לי, מבחינתי זו אותה עבודה. אבל בגדול, המרתון הפורמלי שלנו זה מרתון ערב, אבל מי שירצה להיכנס לבוקר מסיבה כלשהי, כי אין לו שינה מרוב התרגשות, וואו, ליתוח מידע. וואו אז נאפשר גם את זה. בינתיים, אבל בכל מקרה, כבר במפגש הבא, זה סוג של מרתון, גם אם הוא יהיה מאוד יותר איטי או הדרגתי, אם נצטרך להיזכר בדברים יותר, ואז אנחנו כבר נשחרר אתכם מתדריך ללמידה בחינם. שתוכל להעלות רק את הקובץ שעבדת עליו עכשיו? כן, בטח. בבקשה. אין בעיה, נשלח לך אותו כרגע, שלך בזום, ככה במיידי, ואני אחרי זה אעלה אותו לאתר. שיקה שוקה, שיקה שוקה. זהו. אז בינתיים, תוך כדי שאני מעלה את הקובץ הזה, אנחנו נעשה סוג של סגיר אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן. שלכם המשך ערב סגריר ויום שקט בלי בלאגן. תודה רבה.